Welcome back to the Israeli Debate Hub. In this video, we will watch a video about Ali Khamenei, who was the supreme leader of the Islamic regime in Iran. We will get to know about who he was. Mind you, the video is mostly in Hebrew, so I put subtitles so you can understand. I hope you enjoy the video, and let's get into it. אנחנו ממשיכים בחקירה, ואז אנחנו מפעילים עליו מניפולציה שבה אנחנו מביימים כביכול אירוע שאנחנו מסגירים אותו למדינה ששם צפוי לעונש מוות. והוא נופל בפח. הוא נשבר, והכי חשוב, הוא מחבר לנו את האיראנים לסיפור הזה. הוא חושף לנו גם מבצעי מדף איראנים שעומדים על הפרק, להטביע מספר אוניות קרוז על נושאיהם, לפגוע בלפחות 3 שגרירויות, גם אמריקאיות וגם ישראליות, כל זה באותה דקה. פיגוע בסדר גודל שלא היה כדוגמתו. אנחנו מדברים על עשרות אלפי אנשים, והכל היה מוכן, כל התשתיות מוכנות, והכל מחכה ללחיצת הכפתור של איש אחד. והאיש הזה הוא אך ורק המנהיג העליון חמינאי. Hamas in Gaza, Hezbollah in Lebanon, the Assads in Syria, which are now gone, and the Houthis in Yemen, it's not random. It's all a network built by the Islamic regime in order to kill Israelis. הרבה פעמים אנחנו שואלים את עצמנו למה איראן מתנהגת כפי שהיא מתנהגת. כי זה החזון של המנהיג. והחזון של חמינאי הוא ללכד את כל הזירות, שכל הזירות ביחד ילחמו נגד ישראל, באותו זמן להביא להשמדתה והיעלמותה. כמו שראינו אחרי 7 באוקטובר, עם טילים מתימן, ומתקפה מכיוון החיזבאללה, חמינאי הוא זה שעומד מאחורי כל זה, והוא זה שמחליט מתי ללחוץ על הכפתור ואיך. עשרות שנים הוא כבר ברמת הנהגה הכי גבוהה שיש באיראן. לא מפטרים אותו, הוא for life. رژیم صهیونیستی زائده‌ای مهلک و زیان بخش برای این منطقه است و به یقین ریشه‌کن و ازاله خواهد شد. איראן היא אימפריה, והיא צריכה לחזור להיות אימפריה. ובשביל לחסל את ישראל צריך פצצה אחת. You see the establishment of a nuclear weaponization program when he is supreme leader. ואם הוא יצטרך להקריב את כל מה שיש לו, הוא יעשה את זה ברצון, הכל בשביל המהפכה ובשביל האסלאם. Since becoming supreme leader in 1989, he is the ultimate decision maker for strategic decisions in Iran. אתה מנהיג עליון, אתה שולט בכל רשויות המשטר. כולם שרים למשמעתך, אתה המנהיג העליון. אין פה הצלת סמכויות, אין שום דבר באיראן ברמה האסטרטגית שלא יקבל את אישורו האישי של המנהיג העליון חמינאי. כל אוצר המדינה נמצא בידיך. הרשות המחוקקת, הרשות השופטת, הרשות המבצעת, כולם באיראן הם תחת המנהיג העליון. An important correction. In Iran, there is no government, like a normal government. The supreme leader has power over everything, including military, foreign policy, and everything else. So when proxies act, it's not independence, it always traces back to the supreme leader. The upbringing of the supreme leader of Iran has had a profound impact on how he sees the world and how he deals with others. אף אחד לא התרשם ממנו. אף אחד לא התרשם ממנו, לא בהיבט התיאולוגי-דתי, ולימים הוא אפילו לא הצליח לעבור את המבחנים הבסיסיים, וגם לא התרשמו מאישיותו באופן מיוחד. הייתי אומר שיש לו פחות או יותר כריזמה, וישלחו לי רואי חשבון של רואי חשבון. הוא איש מאוד מאוד מדוקדק,
איש מאוד מאוד מתודי, אבל הוא לא סוחף. הוא לא סוחף, הוא לא כריזמטי, אין לו את העיניים היגדות של חומני ואת הקול העמוק והמאוד מאוד משרה ביטחון. הוא פקיד. ועל רקע זה, זה די מעניין כיצד הוא צומח לגדולה. Ayatollah Khamenei is one of the final embers of a dying revolutionary culture in Iran. He is one of the last individuals who remembers what it was like to fight for revolutionary causes in the 60s. A lot of people misunderstand this. In the 1979 revolution, it wasn't for some pure fight for freedom. Iran went from a monarchy under Mohammad Reza Shah Pahlavi to a theocratic regime under Ayatollah Ruhollah Khomeini. על רקע זה הוא גם מסתכסך עם החוק, בהפגנות, בפעילויות נגד המשטר של השאה. השאה האחרון, מוחמד רזה שאה, הוא ראה באנשי הדת אויב מרכזי לחזון שלו של איראן המודרנית. ובעצם הוא כל הזמן הלך יד ביד, פחות או יותר, עם חברו ואחר כך השונא הגדול שלו, רפסנג'אני. Rafsanjani came from a wealthier family, and the two spent some time together, and indeed, Khamenei lived in the bottom floor of Rafsanjani's house for some time. חמינאי במהלך שנות ה-60 וה-70 נעצר לפחות 6 פעמים, יחד עם עמיתיו לתנועת המחאה שהולכת וקורמת עור וגידים בתוך איראן. כשהם מגיעים לתפקיד וצריכים לתת אוכל ל-80 מיליון בני אדם, הם הופכים להיות יותר פרגמטיים. וחמינאי הוא הנשיא היחיד שנהיה יותר קיצוני. ב-1981 הונח מטען חבלה במסגד בטהרן, שבו נשא חמינאי דרשה, הוא נפצע. This assassination attempt made the regime obsessed with control, with survival, crushing the opposition. The opposition includes the enemies of Islam, such as the LGBTQ community, atheists, and every non-Muslim. Of course, there was also hate for Sunni Muslims because the Islamic regime in Iran is Shia. הוא מגלה חשדנות מאוד גדולה, גם מבחינת האנשים שסובבים אותו, גם מבחינת מערך האבטחה האישי שלו, גם מבחינת הקנאות שלו לפרטיות שלו ולפרטיות של המשפחה שלו. לו עצמו יש 6 ילדים, 4 בנים, 2 בנות. על הבנים אנחנו יודעים יותר, הם יותר מוכרים לציבור האיראני, אבל על הבנות ועל אשתו אנחנו יודעים מעט מאוד. חמינאי כל כך שומר על הפרטיות של המשפחה שלו, שבנותיו וגם אשתו כמעט ולא נראים בציבור ולא מוכרות גם. וגם מספרים עליו שהוא מנחה את אנשי המודיעין שלו לקיים מעקב והקלטות אחר בכירים בתוך השלטון האיראני. ולפני שהוא הולך לישון, הוא מקפיד מאוד לשבת ולהקשיב להקלטות האלה, ומאוד מאוד חשוב לו לדעת מה נאמר עליו ומה חושבים עליו. There are few relationships that are more interesting and fascinating in Iran than that of Ali Akbar Rafsanjani and Ayatollah Khamenei. The most pivotal moment in their relationship occurred when Rafsanjani propelled Khamenei forward to become supreme leader of Iran. רפסנג'אני, הוא חשב, הנה ניקח את חמינאי, שאין לו את הכישורים האלה להנהגה, נשים אותו כמנהיג עליון, ואני אעשה את המלאכה בתור נשיא. זה לקחת מישהו, נגיד תת-אלוף, ולמנות אותו לרמטכ"ל. זו קפיצה לא של דרגה אחת, זו קפיצה של כמה מדרגות. And I have to say that if you want to understand how this played out, read Shakespeare, Richard III, I believe it's the 2nd act, scene 7. Richard III, who does not have the support of the people,
is not someone who is likely to become the king, has nonetheless arranged factions so that they will appear in front of him, beg him to become the King of England, and he would then come forward and say, whereas I'm not qualified, if this is something that you really want, I will reluctantly do this. This is exactly what happened in June of 1989 when Khamenei became the supreme leader. חמינאי הוא מאמין בהפרד ומשול. יוצר קשר ישיר עם הנשיא, יוצר קשר ישיר עם הממשלה, בכך הוא מעקר את הרפובליקה האיראנית. הוא בנה את השרירים של איראן בכמה מישורים. הוא דאג לאימון אנשים ברוסיה, הוא דאג לשלוח עשרות אלפי צעירים ללמוד בהודו ובסין. והוא יצר כוח אינטלקטואלי מאוד משמעותי, שחזר חזרה ברמה של מתמטיקה ופיזיקה ברמות מאוד גבוהות. זו התשתית שבסופו של דבר מאכלסת את התעשייה הצבאית, את התעשייה הגרעינית.